שלום, אני ערן סולומון, ההוא מתיאוריה של המוזיקה לידיעות. בשיעור האחרון בפיתוח שמיעה, זיהוי מהלכים הרמוניים, גיליתי לכם את סוד הבס, שזה באמת המפתח לזיהוי הוודאי של כל מהלך הרמוני, בידוד כל הבס מתוך שמיעה, ועל ידי זה ברור האקורדים המדויקים. בשיעור היום אני רוצה לעסוק בתופעה שהיא כמעט מופיעה בכל שיר ישראלי לפחות, וזו התופעה שסטייה מהסולם. פתאום הופיע איזה אקורד שלא שייך לסולם, אבל לפני כן אני רוצה להסביר את התופעה של שניוניות במהלכים הרמוניים. אז קדימה, עלו על ההסעה, ואני מזכיר לנו בסיס תיאורטי ממש מאלף בסדרה תיאוריה של המוזיקה לידיעות, או למטה בתוכן הסרטון. הרמון בסיסי של שירים, בקורס שלי הרמון שירים בסיסי, שעכשיו במבצע קיץ 25% הנחה, והשיעורים האלה עצמם של פיתוח שמיעה, זיהוי מהלכים הרמוניים, מיני סדרה, עד סיום הסדרה שזה פחות או יותר עכשיו, אני מוכר אותו ממש במחיר אפסי, סרטון סרטון, אתם יכולים למצוא את הכל בחנות האתר, להקשיב לדעת, ששם כל הסרטונים עכשיו. אז עלו להסעה, נחצו לקישורים המתאימים וניפגש בשיעור, נתראות.